מה הקטע שלהם? או, אתה חדש פה. יש לי מוניטין בשכונה הזאת. נו, אז מה, אתה בחור קשוח? או, אני לא חושב שמישהו אי פעם קרא לי קשוח. אני מיילו. אני זק. לא זק. לא, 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 לא. אז מה בדיוק כולל המוניטין שלך בעצם? טוב, אנשים תמיד השתמשו במילת המם, אבל אתה יודע מה אומרים? אבנים ומקלות יכולים לפגוע באיברים החיוניים שלך, אז תדאג תמיד ללבוש שריון. היי מיילו. היי מליסה. אני פשוט אמרוד כאן, אוקיי? רעיון טוב. אז מיילו, איך היה הסוף שבוע? מגניביישן. כן, אני בטוחה. יש לי צלקת חדשה, רוצה לראות? ברור. אוקיי. או, גדול. צלקת יפה. או, אז אהבת, אה? אוקיי, עכשיו ברצינות, אחי, מה הולך פה? מה זאת אומרת? כאילו, מה כל הקטע הזה? ומה עם מילת המם הזאת? טוב, אני לא כל כך אוהב לומר את זה בקול. אה, זה אחד מהחבלים החזקים שמשתמשים בהם כדי להוריד דברים באתרי בנייה. היי, מאיפה השגת את הכס... אני מתערב איתכם על המעדן שלי, שלא נראה אותם יותר היום. אני מצטרפת להתערבות. באמת? כן, אתה צוחק עליי? מה, לא קשוח. למען האמת, אני מצטרפת למעדן שלך ומוסיפה גם מוגיה. או שאתה סתם עלה בדיבורים. וואו. פשש, בתוך רגע היא תפסה אותך. רגע, למה אתה לא צועק? אני לא מוצא בזה תועלת, זה רק פוגע במיתרי הכל. תתן לי את החבל הזה ותתפוס חזק את התיק שלי. רגע, היה ליקוי חמור מאוד בחבל הבנג'י הזה. לא, די-או-ג'י, לך הביתה, כלב רע. הוא לא אמור להסתובב ברחוב. אולי תעדיף לזוז קצת לכיוון הזה. מילת המם היא לא במקרה מקולל, נכון? תראו את השמש, תראו את העננים, תראו איזה סבט, אני נראה מדהים. תראו את יבת דואר, תראו את העץ, יפה כל כך, אני לא מתלוסס. היום יהיה יום מיוחד כל כך, לא משעמם ואף אחד שנמצא פה, זה כל עמי וכולנו חיים בו. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.